פאי ל-X. מה קורה איתם שם? אז אם אני הולך על 10 מעלות, מישהו יודע לכמה קוסינוס שווה? 0.985. לאיזה מספר זה קרוב? בערך, אז זה יוצא בערך 1, אוקיי? ודלטה Y לדלטה X, מה היחס ביניהם? תחשבו על זה. אני מביא את זה אליך. שר, אני זז יותר מהמצלמה. תראו, אם אני עושה תנועה, אוקיי? תנועה ב-X. זכרו, פה זה Y. העת האדום זה Y, אוקיי? תנועה ב-X. כמה זזתי ב-X? מלא. כמה זזתי ב-Y? כמעט כלום. כאילו, אולי ככה ב-X, זה הגודל של הגף יד שלי. זה מלא. אז מה שאני רוצה שתבינו, שכבר אנחנו מתחילים לראות את הפאטרן. לאן זה מתקדם לנו, סיפור הזה? אז זה יוצא, אם אני ב-10 מעלות, זה יוצא ש-11 פעמים Y רק אז ישתוו ל-X. אתם מבינים מה קורה פה? מעולה. בואו נלך ל-5 מעלות. לכמה קוסינוס שווה? קוסינוס שווה, וואו, תרגע. קוסינוס שווה למה? ל-0.996. וואו, זה ממש ממש קרוב. זה 0.4% שגיאה. נכון? מה קורה לפה, לדבר הזה? עכשיו אני צריך 25 פעמים שינויים ב-Y כדי לקבל את השינוי שהיה לי ב-X. זה מטורף. במעלה אחת, זה 0.998, שזה שגיאה של מה? 0.02%. וכאן מה יש לי? וואי, זה מטורף. 114 Y'ים יהיו שווים לשינוי שהצלחתי לעשות ב-X. עכשיו, את התובנות האלה אני רוצה להכניס לתוך המשוואה שלי. לא שמעתי? טנגנס. בסדר? מעולה. אז יש לנו את המשוואה הזאת. עכשיו, חבר'ה, מה שאני עכשיו מראה לכם זה סופר חשוב. לא קשור לקורס, כאילו זה קשור תמיד לקורס, אבל זה כל כך חשוב לאנשים שרוצים ללמוד מדע והנדסה. אז דבר ראשון, את הקוסינוס שלי, אני יכול להגיד שהוא למה שווה? הוא שווה לאחד. חבר'ה, תהיו מה זה מרוכזים. אני רוצה להעיף אותו או אותו. זה מה שאני חושק לעשות. עכשיו, אני הולך להשתמש בהנחות הנדסיות. עכשיו, מי שידע לעשות את ההנחות האלה ולראות אותן, הוא יחסוך לעצמו מלא זמן ומלא כסף לאורך התואר, לאורך העבודה שלו, לאורך הסטארט-אפ שלו, הוא יהיה אילן מסק. אוקיי? אז מאוד חשוב לי כבר בגיל צעיר שתתחילו לקבל את התחושה, אז חבר'ה, להיות מחודדים. אז אני רוצה שנבין משהו. מה זה בעצם נגזרת? מה זה אומר נגזרת בזמן? זה אומר, התקדמתי משהו ב-X, נכון? השתניתי בזמן, נכון? מה זה אומר X דוטיים? זה, הייתה לי איזושהי מהירות, והיא השתנתה בזמן. זה אנחנו מכירים. זוכרים את הקונספט הזה? סבבה. אוקיי, מעולה. אז הדבר הזה נכון ל-X, והוא נכון גם ל-Y דוטיים, נכון? אז אני רוצה להשוות בין שני אלה. להבין מי יותר חזק. מי משחק פה את המשחק? אוקיי? אולי זה יכול לחסוך לי כסף בבדיקות, בניסויים, בלהבין האם השיטה שלי עובדת, איך הדבר הזה מתנהג. אוקיי? אז כאן יש לי תכלס דלטה X, נכון? חלקי דלטה T, כפול דלטה T, נכון? יש פה שני דלטה T'ים כאלה. מה יש לי פה? יש לי כאן, ועוד, דלטה Y, נכון? שינוי תזוזה ב-Y, חלקי דלטה T, נכון? כפול דלטה T, יש לי כאן את ה-X הזה, נכון? אז שינוי ב-X הכי גדול שהוא יהיה, זה הדלטה X שאני מדבר עליו. אז יש לי פה גם את הדלטה X הזה, אתם רואים אותו? הוא הגיע מזה. עכשיו שימו לב, זה וזה, הם אותו חבוב, נכון? אבל לא לשכוח שיש לי גם לחלק ב-L. יש לי 1 חלקי L. עכשיו, שימו לב, אז זה וזה לא קשור לסיפור, נכון? אבל מה זה דלטה Y? זה שינוי גדול קטן. קטנצ'יק. ומה זה L? זה חוט קצר או חוט ארוך? חוט ארוך שמדברים על מטוטלת. זאת אומרת, לקחתי משהו קטן, ולא רק שהוא קטן, אמרתי, נכון, אתה קטן? בוא נחלק אותך ליותר חלקים. ל-L. למלא חלקים. אז כל הדבר הזה, זה האימא של הקטן, אוקיי? אבל אין דבר כזה באמת אפס, זה לא אפס, זה איזה משהו. אבל אם אני לוקח פיל, ואני לוקח שערה, אז המשקל של השערה על הפיל לא יהיה כזה מורגש. וזה מה שיש לנו פה, יש לנו פה פיל, ויש לנו פה שערה, אוקיי? אז זה לא יהיה מורגש. אז מה שאני בא להראות לכם כאן, זה שאת המשוואה הזאת, אפשר לרשום בצורה הרבה יותר פשוטה, שזה ככה.
את זה אני שם פה, x דוטיים ועוד משהו שהוא בקירוב 0 ליד ה-x דוטיים שלנו, נכון? ועוד g חלקי l כפול x שווה 0, ואני עכשיו הולך לרשום משהו מאוד מאוד מרגש, g חלקי l כפול x שווה 0, איזו משוואה קיבלנו? מדר הומוגנית זה תשובה יפה, ויש לי תשובה יותר יפה. של מה? של איזו תנועה? תנועה הרמונית פשוטה. ומה הפתרון שלה הולך להיות? מצאנו את זה, נכון? מה הפתרון? איזשהו פונקציה טריגונומטרית עם קצב מסוים, נכון? היא תתחיל מאיזשהו מופע, יכול להיות קוסינוס. אם אני מותח ועוזב, זה קוסינוס. התחלתי הכי חזק, הוא לא יעלה יותר מזה. נכון? התחלתי הכי חזק וזה. נכון? אם נתתי לו איזה מהירות גם, אז הוא יכול להיות יותר חזק, אז זה לא בדיוק היה קוסינוס, זה היה משהו בין לבין. אז אנחנו יודעים את הפתרון של זה, ושאתם חושבים על זה, אם אני לוקח מטוטלת, איזה תנועה היא עושה מהזווית שלכם ב-X? כמו של? כמו של קפיץ היא עושה, נכון? זה מה שהיא עושה פה. אז אני לא מופתע שזו התוצאה שלי, בסדר? מגניב. כן. שוב, איך הגעת ממשל את עצמו למטה? מהשירוק הזה, למשל... מעולה. הסתכלתי על הדבר הזה. אמרתי, אני רוצה להשתמש בהנחת הזוויות הקטנות שלי. אמרתי, קוסינוס, לאן אתה הולך שאני עובד עם זוויות קטנות? אחד, סבבה. עכשיו נשאר לי הקרב הזה ביניהם. להבין מי מנצח. אז אני מסתכל על הדבר הזה, ואני אומר, x דוטיים, אתה מתנהג כמו שינויים ב-x, חלקי שינויים בזמן. שני שינויים בזמן, למה? כי זו תאוצה. בסדר? מיקום, מהירות, תאוצה. אני מסתכל על y, ו-y נכפל בדברים. השאלה האם הדברים האלה עוזרים לי להבין, האם כל היצור הזה ביחד, הוא יותר גדול ממנו או יותר קטן ממנו? אני יודע שדלטה y משמעותית יותר קטן מדלטה x, אני יודע את זה, אוקיי? אני יודע שהוא מאוד קטן, אוקיי? אני מסתכל על הסיפור הזה ואני אומר, אוקיי, אתם לא במשחק, כי בשני הצדדים יש את זה, נכון? אני רוצה להשוות רק בין שני אלה. אני לא במשוואה, אין פה חיבור, אני משווה. מה היחס ביניהם? מי יותר גדול? מה שאני לוקח את האיבר הזה, מוציא אותו, שם אותו פה. לוקח את האיבר הזה, מוציא אותו, שם אותו פה, ואני מסתכל ושואל, האם אחד מכם הוא אפס ביחס לאחר? כי אני רוצה להזניח אותו. אני לא יודע איך לפתור את המשוואה, אני לא יודע מה הפתרון של הדבר הזה. וזה יכול מאוד לסבך את הסטארט-אפ שלכם. יש לכם סטארט-אפ רפואי, אתה עושה משהו שזורם בדם, משהו, לא יודע מה, יהיה לכם איזשהו איבר מעצבן כזה, שלא תדעו איך להתמודד איתו. אז הרבה פעמים תצטרכו לעשות את הדבר הזה, כדי לחסוך כסף, לחסוך זמן, לחסוך משאבים, בסדר? אז אני שמתי את שני אלה אחד ליד השני. אני עושה השוואת גדלים. אז אני אומר, מבחינת גדלים, לכל אחד מכם יש שינוי ב-X ושני שינויים בזמן. אז זה לא מה שיכריע אם אתה גדול או קטן. אז אם אני מחלק ביניהם, אוקיי? אז הם יצאו מהמשחק, נכון? ואז נשארתי פה עם אחד ופה עם משהו. לא יודע מהו, נשארתי עם משהו. דלטה Y שלי הוא פיצי של הפיצים. ולא רק שהוא פיצי של הפיצים, אני גם מחלק אותו במה? במשהו ארוך, אורך המטוטלת. זאת אומרת שהדבר הזה הוא קטנצ'יק, הוא פיצי. לקחתי משהו פיצי ועוד חילקתי אותו במשהו ענק. בסדר? בגלל זה יכולתי במשוואה להגיד, תשמע, אתה בערך הולך להיות אפס. אין דבר כזה באמת אפס, אני מסכים, צודק. אבל ברגע ש-X דוטיים הולך להיות בתמונה, חביבי, לא סופרים אותך, לא רואים אותך בכלל, אוקיי? אז זה חסכת לנו ים של כסף וזמן, וזה קריטי, אוקיי? זה קריטי בכל הדברים שתעשו. יש? מעולה. אני רוצה להמשיך. אז ברגע שעשינו את זה, קיבלנו את הדבר הזה, וקיבלנו תנועה הרמונית מאוד מאוד דומה למה שאנחנו מכירים. קיבלנו תנועה הרמונית, אבל שהפעם מה האומגה שלנו תהיה? בדיוק, אומגה שווה שורש G חלקי L, ומישהו יכול להגיד לי מה זמן המחזור של הדבר הזה? של מטוטלת? שני פאי כפול, ההופכי שלו, נכון? צריך להפוך. שורש של L חלקי G. בסדר? עכשיו, שימו לב איזה מגניב. יש לנו פה ביטוי של מה זמן המחזור של מטוטלת, והוא לא תלוי במסה. אין קשר, איזה מסה שתשימו לו. עכשיו, מה אנשים עושים עם הדבר הזה? הם תשים לחלל, לירח, או לכל מיני מקומות,
מפעילים את הטלט ואומרים, בוא נבדוק מה הגרביטציה פה. נספור כמה, מה הזמן מחזור של התנודות האלה, ונדע, מג'י שלנו, ככה יודעים את האורך, יודעים את זה, בוא נחשב אפילו אנחנו. הבאתי פה את המטוטלת המרשימה הזאת, אז הנה, ואטנשן יעבוד, ואני אעשה זוויות קטנות, נכון? אז בוא נחשב את הזמן מחזור של המטוטלת הזאת. נעשה סימון אבל של איפה זה, מאיפה התחלתי לטלטל. אז מי כאן? בסדר? אחרי זה נמדוד כמה זה. יש? ונראה אם יצא לנו תיאורטי וניסוי כמו שצריך. אז כחול, אני מחזיק פה. אתה יכול לבוא לעזור לי? אתה יכול לתת לו סטייה, אבל זווית קטנה. בסדר? לא. כן. לא, מלמטה, מלמטה. שלא, זה בדיוק. עוד, עוד. כמה מותר לו, חבר'ה? 57 זה, 53 זה היה כמה? 57, אז קצת פחות, קצת פחות, קצת, בואו נעשה משהו באמצע. יאללה, יש מישהו עם סטופר? אתה יודע מה? תתחיל ביחד איתו, תגיד לו מתי להתחיל, אתה תגיד. 3, 4 ו... 0, 1, 2, למה זה לוקח הרבה זמן? 3, החוט ממש ארוך. 4, מביך קצת, 5, 6, צריך לבחור חוט יותר קצר. 7, 8, 9, תשים לב מתי הוא עוצר? עכשיו! 25-3, כפיים חבר'ה. אוקיי. 25, אז מצאנו את T שלנו. T שלנו שווה 25, נכון? נקודה 3, אבל זה היה 10T. נכון? T האמיתי שלנו לכמה הוא שווה? 2.53, ואנחנו דורשים שהדבר הזה יהיה שווה לשני פאי, שורש, G שלנו 9.8, ובואו נמצא כמה L שלנו שווה. מישהו יכול למצוא לי את L? אני מתי מודד אותו. כן, אנחנו צריכים לסיים חבר'ה, אז יאללה, נמדוד את L ואני ארשום לכם את התשובות. סבבה, 1.6, נמדוד את זה עכשיו בחוץ. טוב, אהלן חברים, אז עשינו את הניסוי והוא קצת נקטע באמצע בגלל שהתרגשנו והיה עוד שיעור שהיה צריך להתחיל. אז מדדנו את זמן המחזור של החוט. אנחנו יודעים שזה לא קשור למסה, שמתי פה קילו, אבל זה לא קשור. וניסינו לחשב מה יהיה אורך החוט. אתה יכול לעזור לי להחזיק, תחזיק את זה איפה שמרכז המסה, מעולה. ואנחנו מנסים להגיע לנקודה הכחולה שזה פה. יצא לי פה 1.65 מטר. יאללה, 1.6 היה מולי. 1.6, חבר'ה. מרשים, מרשים. תודה, תודה לכל מי שלקח מדידות.